לתפחת עמוד ב', אין בין טהור מתוך הסגר לטהור מתוך חלט, אלא תקלחת ציפורדלי. אומר אמירי על המקום, מה שמדויק מהמשנה, פוסק עכשיו לדינה, שהקורבנות של מצורע, אשם, חטאת, עולה, גלות שמן, גם מוסגר חייב, גם שתאמרת, אין בצור מסגר, אין טוב טוב, אז לא נחלט, תקלחת ציפורים, משמע, אין עוד הבדל. אז הקורבנות, יש בשניהם, בגמרא בזבחים, גם בזבחים וגם בנזיר. נכון, הוא מסכת לדעת מפורש, העמדת מפורש, מישהו זוכר עוד גמרא? גם בנזיר, גם כן. בנזיר, ספק מוחלות. איפה בשעס יש בקשות בלשון יהיה רעבה, מי זוכר? בייצה, בייצה. אני הראשון שזוכר ברוכס פולבב סוף עמוד א', שרבה אמר על ברהדיה, שפתר לו את החלומות לא לטובה. נכון, זה השתיים, שתיים האחרונים בשעס, מה שכבודו אמר עכשיו. זה האחרון. שמה כתוב, יאירה ודתה וכבותי. יאירה ודאי ממילצת את איסקאבל. כמה פעמים בשעס כתוב, כד נעים ושכיב אמר רב לשמייצה. כל מה שאמרתם נכון, זה יבוא מסקפדל דמות בית, ובסוף שעד מציין שם עוד שש. עכשיו אני אשאל אתכם שאלה מעניינת. כן, נכון, כל נכון. למה כל המקומות רב ששת אמר את זה על רב? מה הפשט? כי הוא לא ראה, אז הוא לא יודע אם הוא יושן או לא. רב ששס לא ראה. ולמה דווקא על רב? כי רב לא ראה מחוץ לדל על המויסר. או, אתם אומרים, טוב, רק להשלים את הדבר. לא הסתכל חוץ לארבעמות, אז לא יודעים. שכשרב נפטר, אז תלמידיו נאספו להמשיך את ההנהגות שלו. אבל היה לו כל כך הרבה הנהגות של קדושה וצדקות, שאי אפשר היה לאחד לקחת הכל. אז התחלקו. אז רב יוסף ורב ששת לקחו ההנהגה לא להסתכל מחוץ לדל דמות. ואחר ראו זה קשה מאוד, אבל כיוון שקיבלו אז לחזור, אז שימו את עצמם. כן, כשאדם לא רואה, זה גורם לפעמים קצת לנמנם. גם אדם מסתכל מחוץ לדל דמות, אז הוא רוצה מנהל שזה הרבה. אינומה. אז זה רב ששת, לכן תמיד אמר את זה על רב. הוא הרגיש מה שנגרם מזה, קדמיים ושכיב אמר ושמייץ. רבנו גרשון. עצם הדבר, אבל לקשר את זה לקדניים ושכיב, זה הנור שלא כתוב שם. כמה פעמים כתוב בבבלי את המילה סגי נאור? ברוכס קודם כל. נכון. איפה בברוכס מי זוכר? נונחת. נכון, נכון. אחד בן נונבה והשני בן נונחת. אולי אני חושב ששתי המקומות היחידים בבבלי שהמילה סגי נאור, סומה כתוב הרבה, אבל סגי נאור בבבלי רק ברוכס נונבב עמוד א' ונונחת עמוד א'. עכשיו נשארתם שאלה, יש לנו הלכה ידועה, פשוטי כלי עץ לא מקבלים טומאה. אם יש בית קיבול, מקבל טומאה. מה הדין טבעת? זה נקרא, האצבע נכנסת בתוכה, זה נקרא בית קיבול או פשוטי כלי עץ? פשוטי כלי עץ, כי זה לא מטרטל על ידה. כמו נעל, כמו בשבס מביאה משנה. מי שבקיילין שמובאת בשבת מובאת עמוד בית ונובאת עמוד בית, שאלמוג לא, טבעת של אלמוג לא מקבל טומאה מרעש, זה פשוט כלי עץ, אמרתם נכון. מה הדין צוות שתופס דבר, זה נקרא פשוט כלי עץ, שכיוון ש... אוי ציוי באמיון אוי. או בצוות של עץ, כדי להאור בשביל... נכון מאוד, נכון מאוד. אוי קוף דלתום בית, המשנה אומרת שם המחלוקת, אם עשו שרץ במקדש, אם להוציא אותו בצוות או בהמיינו. הסברה בהמיינו, מהר, ההמיין יש עליו, לחפש צוות שלא להשות את הטומאה. הסברה בצוות כתוב במשנה שלא להרבות את הטומאה. הוא מסביר שהצוות פשוט הקלץ. אגב, יש שם שאלה מעניינת של הכוכב מיעקב, מתאים לו השאלה הזאת. הרי אבני הדלך פוסקים להלכה שהוא כלאיים. כתוב בירושלמי בכלאיים שאסור לתפוס ביצה חמה שאתה לא רוצה לקבל קביעה, אסור לתפוס את זה על ידי בגד של כלאיים, כי זה נקרא הנאה.
אבל זה לא ענש שדבוש של חימוף, זה ענש שמגן עליך מהחום. אז הוא אומר, אז למה מותר את השרץ לתפוס עם המיינו שזה מציל אותו מלהתאמן מהשרץ? כל הסגמורה אז קשין, אז כל הסגמורה בגלל שקשין אין כאילו כאילו כאילו. טוב, אפשר להוציא אותו, לא צריך את זה. טוב, שתי התשובות שהם אומרים נכונות, גם זה וגם זה. גם מה שאתם מוצרות לא נתנו וגם זה הנאה רוחנית, זה לא הנאה גשמית. עכשיו אני אשאל אתכם שאלה, הזכירו פה המלאכה שנה צריכה על גופה, יש לנו שתי פטורים בשבת. אחד, אינו מכוון, לפי רב שמעון פטור, ומותר אפילו, אחד מכוון שנה צריכה על גופו. האם הפטורים האלו נאמרו רק בהלכות שבת, או גם בהלכות אחרות? או, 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 מצוין. שבס קוביות. בסמוך קצת קו קצת בית כתוב על אינו מכוון. כיבוי, על כיבוי. שזה גם בלב של כיבוי אש במזבח. מכאן מביאים כל הפוסקים ראה שפטפוט נון מכוון, זה גם בשבת. לא יכולה לצאת לגופה, רק בשבת. גם כילאי. נכון, גם הסוגיה של כילאי. במשכים כפיו, נכון? שבס קוביות. שבס, גם בשבת. אפשר לא יקובל לסוגיה בפסוכים. כל הסוגיה בפסוכים. תוריד את בשעה בסקופיות, הוא רוצה להגיד שיש חילוק. שלהלוכי יש חילוק. תוריד את בשעה בסקופיות. כל הסוגיה בפסוכיות, תגיד לך ימים. אם אתם זוכרים בגמור בעברו מסדף ת' מי מפקפק על המספר של 15, אני זוכר? לוי. או, לוי. ומה הוא אמר? שיש 16. כי את אמו והנוסתו צריך להעביר לדף ב' ואומרת כבר דפיות שבאת והוא כתב אצלו במשנה 16 נשים פותרות צרותיהן. ומה רבי אמר לו על זה? אין לו בעיה. אין לו בעיה. אין לו בעיה. רק השאלה, איפה עוד יש בסף שרבי אמר ללוי? קיבלו מעין של מוחקו כבודו? ונכון. ונכון, תיימות בית נכון. שם אני לא יודע להסביר למה. איפה עוד כתוב בגמרא מפורש שלוי היה לומד אצל רבי? לוי אחרי קילו. הרבי אצל רבי. נכון, איפה עוד? לוי עוד של רבי גיטרס וטילים. בסנהדרין יוצאין עמוד ב' למיידי נפני החכמים, לוי מרבי. עכשיו אני אשאל אתכם עוד שאלה. מסכת יבמות מחולקת פחות או יותר שתי חלקים. עד סוף פרק 9 זה ענייני ייבום, אחרי זה 10 מתחיל עגונות וגם חוזר לייבום, אבל מ-10, 15 ו-16 זה עגונס. איפה בחצי השני גם יש לנו 16? שלא יכולים תרום. 16 כנסות. נכון, נכון, אמור נכון. איפה כתוב? כל העולם אומרים שיש לה מטבע צדקים נסתרים. איפה זה כתוב בגמרא? לא כתוב נסתרים. נכון. העולם אומרים, העולם אומרים נסתרים. חיפשו אותם, לא מצאו אותם. אמרו כנראה שהם נסתרים. כמו בחולין, מה זה? 30 ו-45. נכון, נכון, נכון. נכון. אז עלה שמדבר על זה, מה? שזה שתי בחינות. יש בחינה כזאת והכזאת. יש כהן שנהיה חלל. אבא שלו רחמן סלן נסע גבושה ואין חלל. אבל הוא שבט לוי. אז אין לו דין כהן, דין לוי יש לו או אין לו? שום יש חבור! הגמורה בערכין, יש גמורה בערכין, שלוי ממזר הוא לא נקרא לוי. כל התשובות שאתם אומרים נכונות, והן כתובות בשורה אחת, והציון ההלוכה בדרך אמונה בלחוס מייסר בדף הראשון בעמוד ב', הוא מביא, יש גמורה שום יש כפה במודף כמו שאמרתם, שם כתוב לגבי מייסר, שאין לו דין לוי. לרבי שזר אסור במייסר הוא לכל, ולחכמים הוא לא חולק במעשר. וגידינו תת עמוד ב' וראשי שם שהוא לא יודע תורה כלאיבי. ובחורות במזיין עמוד א' וגם פידיון הבן וגם זיין עמוד ב'. אבל הוא מביא שבירושלמי ביבומס בגידו הלוכה א', יש מחלוקת בזה. אבל הלוכה ודאי כמו ארבע מקומות בבבלי. באתי אצל רב חיים, אחת השנים האחרונות בסוכות הראתי לו, יש בדרך חוכמה על קודשים, הוא טען אם הקלי עורב היה ממתכת, מברזל או לא מברזל. ומי שם ראשי ורמב״ם זה היה מברזל, אבל בדף ב' עמוד ב' מלי הוא כותב את זה בשער הציון, בדעת הרמב״ם זה לא היה מברזל. או, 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 אולי ברזל. אז שאלתי אותו שתי גמרות מפורשות, שבס צדיק עמוד א' ומלוכת קופסא עמוד א' כמו שאתם אומרים, שמפורש שם זה מברזל. אז הוא התבונן, זה היה תופל לשתי גמרות, שתי שותפים שאחד הפקיר את החצי שלו. השני זוכה בזה מאילוב. כמו רבו בקאמל את דמי ולודס. זה הראייה שמביא, נכון? והוא נשאר בצריכי, הוא נמצא איך השני מסיקין אין לו שכוון שהוא שותף זוכה מאילוב. הוא מציע דף חובוב, הוא מציע דף חובוב שותף שהתייאש. אם שותף אחד... האם יש לכם ראייה לזה מכמו רבי אירובי? פשוט, בצם המתיר. או, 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 אז מה רבי אירובי נדמה לי סבך ב' עמוד ב', עולה לסבך ג', כתוב שם בגמרא, כתוב שם בגמרא, גר ויהודי שהיו יחד במגורה אחת,
ומת הגר, ומבואר שם שיהודי לא זוכה מאליו. אז הראיתי לו את זה, אומר, אתה צודק, כתוב, אמרתי, והראה רעה, והראה מצוינת, שהוא לא זוכה לבד. אחרי זה הראו לי בה עם רבינה, שאומר שכבר צבחו בבית מדרשה על שער המשפט, איך הוא לא הביא גמרא ארוחה בי ובין, נדמה לי גם סמך בית, אם לא, אז באזור. עין דלת. עין בית, אתם זוכים. עין בית, נכון. עין בית עמוד בית עובר לעמוד הבא. איפה כתוב הפתגם הידוע, ברא קרא דאבוהו. הוא אמר להם, הוא אמר, הלושן שאתה אומר לא נזכר בחז"ל. יוירש קרא דאבוהו, כתוב בעיר ובין דף, זה סמך בית, עין. אז נסיים בלי נדר, בתפילה להשם שנזכה כולנו, נגיד אולי פסוקים אחדים של בקשה להצליח בתורה, אני אגיד תרגידו אחריי. לב טהור, ברא לי אלוהים, ורוח נכון, חדש בקרבי.